בפרק הקודם של בסיג' זה לא 90%? לא, הרבה יותר מ-90%. ייי, סיימנו. היי דאד, הנה המכונה מריעה, היי דאד! היי דאד! היי דאד! בזמן שמערכנו שמות ציפור. אוקיי, לאזור הבא. מה יש לנו באזור הבא? באזור הבא יש לנו Scouts of Tolbrines destroy two scout balloons. זאת אומרת שאם אנחנו נופלים למטה... אוקיי, אז הכל קורה פה למעלה, כל האקשן זה כאן למעלה. אוקיי. אתם יודעים מה, לא, אני אשמור את זה. ספרינגר. שמור. נייס. עכשיו אפשר להשמיד. אוקיי. אוקיי, איך בונים משהו שהוא מופף? אוקיי, זה מאוד מאוד טריקי. אנחנו צריכים, קודם כל, שלדה קלה. תעופה. מה יש לנו פה? Aerodynamic propeller. Lift the direction when hovering over it. אוקיי. Wing. של כזה דבר מחזיר אותי לימי קרבל ספייס פרוגרם, הימים שבהם בנינו מדדנו טמפרטורות. יש לנו פה זנב כזה עסק. בונים מטוס שבשביל להגביה ולהנמיך את המטוס החלקים האלה צריכים להסתובב, לכן אנחנו נשים כזה, אבל זה לא, זה הולך להיות ככה. הולך לעלות, לא, זה הולך... לא, אני צריך שזה יהיה... אם אני אעשה את זה ככה... ככה, לא, אני צריך שזה יסובב. יסובב, יש לנו? אני צריך... גלגל שיניים. שהוא יהיה מחובר לגלגל שיניים גדול יותר, כי מה שקורה לגלגל שיניים גדול יותר גורם לתנועה להיות הרבה יותר... וואי, זה ממש גלגל שיניים גדול. וזה ישקול טונה, כי הוא נופל כמו אבן. בום. אוקיי, אבל זה הולך לשלוט בגובה שלנו ככה. עכשיו, איך אני שולט? בנינו הליקופטר. רבותיי, בנינו הליקופטר. שנחת בשלווה על הקרקע. באיזה קצב זה מסתובב אבל? כאילו, למעלה ולמטה. די מרוצה מזה. הקטע זה ש... have to flip a cog when hovering over it. זה סימטרי? לא. אם אני אעשה לוחץ F. סימטרי? כן. לא, זה לא עובד, למה הם משקרים לי? הם משקרים לי. אוקיי, H, לא, F. מה, אני מפספס משהו? איפה הקונטרולס? Flip wheel direction ו-rotate block. מדוע אין זה עובד? אוקיי, אז אנחנו צריכים משהו אחר. זה יתופס כאן ויקח גם פה, ואז
זה עוד פעם מתהפך. על איזה עקרון, לא יודע, בואו שנייה נברר. זה כאילו מסווה, אני לא יכול לעשות מה שאני עושה. כי מה שקורה, זה איך זה מסתובב. זה איך זה מסתובב, זה מסתובב לשם. זאת אומרת שזה מסתובב עם כיוון השעון, ומסובב את זה נגד כיוון השעון, שמסובב את זה עם כיוון השעון, שמסובב את זה עם כיוון השעון, וזה מסובב את זה עם, וזה מסובב את זה עם כיוון השעון, שמסובב את זה נגד כיוון השעון, לא, עם כיוון השעון, נגד כיוון השעון. אז איך עושים? זו השאלה המתבקשת. אוקיי, מה שכן אפשר לעשות זה רק לשלוט בכיוון, בגובה לא. אז יהיה לנו משהו יותר בסגנון של כזה מסתבסב כאן. אני והמקשים שלי כאן, וסבסובוני, למה הוא לא רוצה לשבת על זה? מה הבעיה שלו? אתה רוצה אחד unpowered? אתה רוצה אחד משלך? כן? לא, לא טוב לו. זה עובד? זה לא עובד בכלל. אם הייתי שם שם אחד גדול, נו, אז מה? אז בטח לא הייתה לו בעיה, נכון? למה יש לו בעיה לגובה? למה הוא כזה מגיל? טוב. אנחנו נצטרך לראות איך עושים. בלונים. זוכרת נובמבר? אוקיי, כזה. אוקיי. לא. משהו פה לא עובד. אם אנחנו עושים כזה דבר. אוקיי, צריכים עוד בלונים. אוקיי, אולי אחד פחות. אולי בלי אלה. מה? אוקיי, לא. אולי זה ישנה את דעתו. זה. וטק, טק, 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 טק. טק, טק. עובד מדי. ואם אני מסיר את זה, אז מה קורה? בכלל, אוקיי. שניים. סינים עם כינור גדול. מספק אותנו? לא מספק אותנו. איך עושים? אוקיי. רעיון אחר. בום בום.
תודה רבה על מצב סימטריה. כמה שהיית שימושי. דוד, וואט? איך זה מתאים? אוקיי, אני לא אשאל שאלות. אוקיי, אנחנו שנינו מאות הסירה. אבל למה האחורי נופל? טוב, אחורי נופל, אז אתה אחורי צריך להרים, לא את הקדמי. דאמאס. לא, אני צריך כאילו ככה. אז עוד מכאן, מכאן, מכאן. מכאן, מכאן, מכאן. אוקיי. מה אנחנו רוצים לבנות? מה אנחנו רוצים לבנות שיעזור לנו? כאלה. כבדים מאוד. עבדו לנו בלונים, אוקיי. בוא נראה. אנחנו עושים לופ בשביל לחזור אחורה. האמת שאין לי שום דרך לשלוט בזה, זה כאילו זה הולך לאן שבא לו. מרגיש כמו ב... נו, כמו ב... אוו. בחללית הזאת שלהם, בסטאר וורס, הקטנה יותר אבל. יש לנו מקום לדבר הזה. לכל הבזוזים האלה שיש פה. שמאל עוד עיניים פרופלר. משום מה לא עובד. זה ממש מעצבן אותי כשזה לא עובד. כאילו הם כתבו F. למה F לא עובד? טוב. אופה. זה אחד. זה נאמבר 1? נאמבר 1, אוקיי. זו זו זו, באים לנחיתה סלואו מושן. בום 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 פצ' בום פצ' בום בום פצ' מנחיתים אותו כמו בוס. אוקיי, ככה. קדימה, קדימה. אוקיי, זה אחד. היה לו, היה לו עוד אחד מיד. אפשר לפוצץ אותו. אפשר לפוצץ אותו. גזינג נינג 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 נינג. אוקיי, אולי אפשר לעשות משהו בסגנון של כמו מחבל מתאבד כזה, אם אני כאילו עושה תותח לשם, תותח לשם, סגנון נגיד תותח שרפנל לשם, תותח שרפנל לשם, חצי זה יורה. אוקיי, אבל זה הרבה יותר כבד. אהה, אבל אז לא. אבל אז שמים שקע ברומטרי מאחורה. עוד אחד. אוקיי, צריך עוד כוח הרמה. אנחנו
החוק אומר איפה שיש מקום לבלונים, תוסיף. קרוב יצא ה-Walking Dead החדש, יש pre-order בסטים. אוקיי, אולי קצת הגזמנו עם הבלונים. פיק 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 מקווה שאתם נהנים מקרייזי סופר פק. סוג של לנסות לפתח שיחת יום יום עם בן אדם שלא נמצא מולך. אולי קצת הגזמתי יום משקולות. אוקיי, אבל אנחנו עדיין שועטים למטה בקצב מרהיב. נוט. החלק הקדמי נופל. עדיין. ואם אנחנו מפעילים את הפרופלורים, לא הייתי קרוב בכלל. הקטע זה שבמשחקים אין את האפקט של ראייה תלת ממדית כי לא יודעים מה קרוב יותר ומה רחוק יותר. זה היה רק אחד. אוקיי, יש לי רעיון. יש לי רעיון גאוני. אוקיי. לא, זה היה רעיון גאוני הפוך. עוד פעם. אם הייתי עוזר של דווינצ'י כממציא, הוא כאילו היה שפר מקבל פרס נובל או משהו, זה מטורף. אוקיי, זה הופכים לתותח. ואני החלטתי עכשיו. קיבלנו הודעה חיה מחברת החדשות. אם יש לכם קרובי משפחה שעובדים בחברת החדשות ורוצים לעשות פרסומת לערוץ שלנו, דברו איתנו. מאוד נשמח. כמובן, הפרסומת להתנדבות והכל, כן? אני מחטיא אותו כל הזמן. אין צריך לעשות כזה דבר. כן, אבל אל תיפול, אבל אל תיפול. לא, איבדתי את זה, אוקיי. זה הליבר הכל, אני לא יודע איפה הוא נמצא. או, ראיתם כמה קרוב זה עבר? עבר? עם היד על כפתור האדום. יש! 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 וואה! זה היה מצוין, זה היה פנטסטי, ראיתם איזה יופי? פט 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 פט. זה הלך באופן מושלם. לקח לי 6 דקות ו-48 שניות. אני חושב שזה רק ההטסה עצמה, או שזה... כמה חצוצות ודקלים כאלה. אוקיי, תודה רבה שתפיתם, סליחה. תפגשו אותנו בפרק הבא של בסיג'. אל תשכחו כמובן לרשם, לשאיר תגובה ולעשות לייק לסרטון הזה. גם לשתף עם חברים, למרות ששר ופייבוריט זה ממש של 2006, אבל זה לא משנה. אנחנו נשמח לראות אתכם משתפים ותכתבו לנו מה הקטע שהכי אהבתם בתגובות, מה אתם רוצים לראות עוד בהמשך. אם יש לכם מוענות מגניבים לעוד מכונות שאתם רוצים שאני אנסה לבנות בבסיג' בזמן שאני מנסה להרוג את המכונות של אברד וווייד. אז תשאירו את זה בתגובות ואנחנו קוראים הכל. שוב תודה רבה שצפיתם, אנחנו נתראה. ביי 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 ביי.